סייעתא דשמיא. פרשת השבוע שלנו, פרשת ויחי. השבוע הבא מתחילים את השובבים. אנחנו היום נלמד בעניין של דחיקת השעה. דברים נפלאים מאוד, גם שקשורים לעבודת השם יתברך בצורה כללית, גם... כן, הכוונה לא לדחוק את השעה כמובן. גם בצורה כללית וגם באופן אישי לכל אחד ואחד מאיתנו, כמו שנראה בעזרת השם יתברך. אנחנו בדור שלנו נקראים בדור עקבתא דמשיחא, וברוך השם, כמה שהולך ומתקרב יותר ויותר, יש תמיד נבואות ותמיד אומרים, היום יבוא משיח, שבוע הבא יבוא משיח, במוצאי שביעית יבוא משיח, אמת, הכל אמת ויציב. כן, ניסן, כל מיני דברים כאלו ואחרים, ולפעמים כבר חף שלום סוג של ציפייה מאכזבת אולי, אנחנו באמת צריכים לבוא להתבונן בדבר הזה, מה עבודתנו בזה העולם הזאת השנבח. אז אנחנו נלמד בזאת השנבח על העניין של דחיקת השעה. בפרשה שלנו מוזכר כמה וכמה דוגמאות לדבר הזה. ראשית, מה שמוזכר זה לגבי מה שיעקב אבינו אומר לראובן. אומר לו, יתר שאת, יתר עוז, פחז כמים, אל תותר. מה הפירוש בזה? אז הכוונה ככה, כתוב בספרים הקדושים, שכל זה קשור לעניין דחיקת השעה, כמו שאומרת, אנחנו נראה בתוך דברי רבי נתן מלקוטי הלכות. זה כתוב בספר דברי ישראל, אומר ככה, שכל אם אדם שרוצה ישועה ורחמים לכל דבר, אז מידת הסבלנות היא בעצם הכוח לזה, שבעצם אדם יסבול ויישא שלא ידחוק את השעה. וזה הכוונה, יתר שאת, כמו שאדם יותר מצליח לשאת את הקושי ואת הסבל, אז יתר עוז, מה זה? נדבר על זה בהמשך. זה יתר עוז. מה זה יתר עוז? הכוונה, הוא מוסיף עוז ותעצומות ומקרב את הישועה שלו. אבל פחז כמים, הכוונה, אם יש לו פחיזות, ממהר בפזיזות, מה קורה בהמשך? אל תותר. אל תותר, הכוונה, לא יעזור לו שום דבר. וכמובן שדחיקת השעה, לא רק שאין בזה תוהלת, חוץ מריבוי של עצבים, שאדם אומר מתי יהיה, כמו שנראה, הוא רק מפסיד מזה, אלא אפילו זה יותר בעצם, זה מרחיק ממנו את הישועה. מה אומרת מסכת ברכות בדף ס"ד? הדוחק את השעה בדף ס"ג, נראה לי. הדוחק את השעה, השעה דוחקתו, כן? מה הכוונה? מה הכוונה בזה? כלומר, שכמה שהאדם יותר דוחק את השעה, השעה דוחקת אותו יותר. כלומר, הוא יותר מפסיד מהדבר הזה. וזה, אנחנו נראה כמה וכמה הוכחות לזה. יש גמרא, מסכת ברכות מציע בדף י' אומרת, שאם אדם ראה מציאה, רוצה מציאה לארץ. מה הוא עושה? במקום להרים אותה, הוא נופל עליה. השתתח עליה, ראה מיליון דולר על הרצפה, השתתח על זה. בא מישהו, לקח את המיליון דולר, הלך. של מי המיליון דולר? של זה שלקח. כך כתוב בגמרא. ראה את המציאה ונפל עליה, הוא בא אחר והחזיק בה, אומרת המשנה, זה שהחזיק בה זכה. אז פשט הדברים למה הוא זכה, זה שהחזיק בה, כי הוא לא זכה, הוא לא הגביע. אי אפשר לקנות מציאה בהשתתחות. אבל ראיתי שהרב מקוס כותב דבר נפלא. למה הוא בעצם הפסיד? כי הוא עשה השתדלות מיותרת, השתגע, השתתח על המציאה, לכן בעצם הוא איבד את השפיות שלו, שהוא בעצם ככה השתתח, לכן הוא הפסיד את זה. כי אדם בעצם נקצב לו מהשמיים, זה שלך, זה שלך, לא שלך, לא שלך. מה אתה עושה השתדלות מיותרת? לכן הוא הפסיד. ולכן גם כן כתוב, המשנה אומרת במסכת קידושין, נסוף מסכת קידושין בדף האחרון, כתוב שמעון בן אלעזר אומר, אם ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות, ואין מתפרנסים שלא בצער, ולא נבראו אלא לשם שני. ואני נבראתי לשמש את קוני, אין עודי שיתפרנס בצער. כלומר, אין עודי שיתפרנס שלא בצער, למה באמת בכל זאת יש לנו צער? אלא שהורדתי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. אז ראיתי פירוש נפלא של הרב מנשחיז, הוא מסביר, אחד מתלמידי הבעל שם טוב, מסביר שמה הכוונה? באמת, הפרנסה צריכה לרדוף אחרי כל אחד ואחד מאיתנו. רק מה קורה? אדם, לא רק שהוא לא מספיק שהוא מתייגע, הוא רודף. אחרי הפרנסה, הוא עוד עושה עוד יותר בעצם, הוא לא רק מתייגע, הוא פשוט עושה כל מיני פעולויות וכל מיני, איך אומרים, דחיקת שעה, זה לא הכוונה ככה. הרי אותי את מעשיי, מה הכוונה אותי את מעשיי? הכוונה, למה אני בעצם עשיתי לעצמי רע, בגלל שאני עשיתי יותר מדי, זה נקרא, הרי אותי את מעשיי, כלומר, בכוח המעשים שלי, גרמתי לעצמי בעצם שקיפחתי את פרנסתי. וזה, בעצם כמה שאתה מיותר. מצד שני, ראיתי ביאור נפלא מאוד מאוד, שהביא את זה הרב מקשנוב, הוא בייר את זה לפני האוהב ישראל מאפתא, ביאור נפלא ואדיר בכל העניין הזה של
כמה שכביכול אדם סובל מתוך הסבל, מתוך הסבלנות, כמה שהוא מרוויח מזה. כתוב בפרשת שבוע שלנו, שהאחים הקדושים מגיעים ליוסף הצדיק ואומרים לו, אנא, סנה פשע אחיך וחטאתם, כי ראה גמלוך, ואתה סנה לפשע אלוהי עבדי אביך. אז הוא שואל שאלה. בהתחלה האחים פונים לאחים, ליוסף, אומרים לו, ואתה סנה פשע אחיך. לאחר מכן הוא אומר, הם אומרים, ואתה סנה לפשע עבדי אלוהי אביך. מה, בהתחלה אנחנו אחים, פתאום אנחנו עבדים, מה, אם אנחנו אחים, אז מההתחלה ועד הסוף, אם לא, אם עבדים, אז מההתחלה ועד הסוף, מה השתנה פה? מסביר הסבר אדיר, שאוהב ישראל מאפתא שהוא שמע את הפירוש הזה, הוא קילס אותו, הוא שיבח את זה מאוד. מה היה? מה זה סנה? סנה, זה עולה בראשי תיבות שור, אריה, נשר, אדם. מה הכוונה? זה ידוע שארבעת החיות שחקוקות למעלה במרכבה הקדושה, בכיסא הכבוד, זה בעצם שור, אריה, נשר, אדם. איך ידוע? ויוסף הצדיק ידוע שהוא השור שבמרכבה. פחור שורו, אדר לו. הוא זכה למדרגה גדולה מאוד מאוד, שהוא יהיה בעצם השור של המרכבה. בזכות מה הוא זכה לזה? בזכות כל הניסיונות שהוא עבר, בזכות כל הקשיים, בזכות המחירה שהוא עבר, והצער שהוא עבר, וכל האיסורים שהוא עבר, הוא זכה להיות חלק מהמרכבה של מעלה. וזה מה שאומרים לו. אומרים לו, תדע לך, אח שלנו היקר, יוסף הצדיק, מה שאתה זכית להגיע למדרגה כזאת, שאתה שם אותך כחיה בתוך דמות המרכבה, זה למה? זה על ידי פשע אחיך וחטאתם כי ראו גמלוך. בגלל שאחים שלך עשו לך צרות, לכן זכית להיות חקוק בכיסא הכבוד למעלה. וזה לכן מה אומרים לו? בהתחלה היית אנה, מה זה אנה? אנה, ראשי תיבות אריה נשר אדם. היו רק שלוש חיות במרכבה, אריה נשר אדם. עדיין לא היה שם שור. עכשיו, אחרי המחירה והניסיונות, הפך להיות סנה. מה זה סנה? סנה זה שור, אריה, נשר אדם. זה בזכות המחירה. ולכן אומרים לו, סנה לפשע אלוהי אביך. מה זה נקרא? לפשע אלוהי אביך, עבדי אלוהי אביך. אומר ככה, אלוקי אביך ראשי תיבות, אליו ההוא יומה, כמה יוסף איכה בשוקה. מה הכוונה? אם לא היום של המחירה, כלומר שאתה עברת סבל וצער מאוד, כמה יוסף היה בשוק? כלומר, היה עוד איזה יוסף אחד. ולכן, עד רבה, אתה צריך למלוכו לנו, כי בעצם כל המחירה הזאת הביאה אותך לכזאת מעלה גבוהה, שאתה זכית להיות חקוק בכיסא הכבוד. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה דווקא בעצם סוג של שדם, אומרים, ויית שכמו לסבול, אז עד רבה זה מה שעוזר לו. ראיתי ביור נפלא, סיפור יפה מאוד מאוד, שסופר על החוזה מלובלין, ששלח את אחד מתלמידיו, קראו לו רבי יצחק מבורקה. רבי יצחק מבורקה, הוא היה מצד אחד, הוא היה חתן של אחד העשירים, הוא לא היה צריך בכלל לעבוד. חמיף קיבל על עצמו לפרנס אותו בשפע גדול. והחוזה מלובלין יום אחד בא אליו ואומר לו, תשמע, אתה צריך ללכת להיות מלמד תינוקות באיזה עיר. טוב? הרב אומר, אומר, למרות שלא חסר לו פרנסה. שלחתו לאיזו עיירה מרוחקת, שם הגיע, ראה שם שכולם סתומים ועמי ארצות. לא רק בורים, סתומים ועמי ארצות. אין כלום. יש בור או משהו, זה סתום, לא נכנס כלום. הוא הלך, כשחזר לחוזה מלובלין, אומר לו, מה? הוא אומר, תפלל עליהם כמו שהם הילדים שלך. אבינו עבר החמן, תפקה עליהם, וערב נעשם אלוקינו, דברי תורתך בפינו, תצליח. טוב. והוא היה שם כמה, במשך איזה חצי שנה. ואז היה איזה ויכוח מסוים שם. היה שם באותו העיירה הזאת שהוא הגיע, היו בדיוק 10 אנשים בית כנסת. אם אחד יוצא, אין מניין. והיה אחד שהסתכסך עם חבר שלו, אומר לו, אני מקווה על עצמי יותר לא לבוא לפה לבית כנסת הזה. ככה אמר אותו בן אדם. במינים אחרות, משמעות הדברים שלא יהיה מניין. ואז אמר לו איזה בן אדם, תדע לך, יש פסוק בפרשת שבוע, פרשת ויחי. כתוב, וייר מנוחה, כי טוב ויש שכמו לסבול. שלכאורה הפסוק הזה לא מובן. אם בעצם אתה אומר לי מנוחה, אז למה צריך לסבול? וייר מנוחה כי טוב ויש שכמו לסבול? מה הפירוש? אלא מה אומר לו? אם אדם בעצם הוא נוטה את השכם שלו לסבול, כלומר הוא סובל, הוא בשקט, אז וייר מנוחה כי טוב, כלומר אדרבה, במנוחה הזאת בעצם תהיה לו טובה, כלומר זה המנוחה שלו, כלומר שאדם בעצם מוכן לסבול ולקחת על עצמו עול וצער, לכן תוותר. זה מה שאמר לו אותו כפרי הפשוט, לאותו בן אדם שהתווכח. הרבי יצחק מבורקה סיים שם את העבודה שלו כעבור חצי שנה, וחזר לחוזה מלובלין. אומר לו, נו, מה למדת שם בעיר הזאת? אומר לו, רבנו, באמת, עם ישראל צדיקים, אבל שם, לצערי הרב, סתומים לגמרי, לא מבינים כלום, לא יודעים שום דבר. לא למדת שום דבר בכל החצי שנה שהיית שם? אמר לו, משהו. אומר לו, מה, משהו אחד שמעתי.
אבל שמעתי את הפירוש של הפסוק, וירא מנוחה כי טוב ויש שכמו לסבול, כלומר שבעצם, שאם אדם רוצה לחיות מי מנוחות, הוא צריך ויש שכמו לסבול, לקחת על עצמו אותו לציבור. אמר לו החוזה מלובלין, זה מה שרציתי שתלמד. מעניין שהחוזה מלובלין, לא יכול להגיד לו את זה בקצרה, אבל כשלומדים את זה ממעשה, זה יותר חזק. זה מה שרציתי ללמוד, וזה בעצם הוא רצה להכניס לו, שעל זה מושתת כל העניין של חסידות וורקה, כלומר של רבי יצחק וורקה, העניין הזה. וזה דבר נפלא מאוד מאוד. ומהפרשה שלנו יש לנו ללמוד הרבה בעניין של דחיקת השמה שפתחנו ואמרנו. כתוב בתורה הקדושה שיעקב אבינו קורא אל הבנים שלו, קורא לכל השבטים, ואומר להם, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם מאחרית הימים. רש"י כותב, מה זה ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם מאחרית הימים? אומר רש"י בשם המדרש רבה, ביקש יעקב לגלות את הקץ, ונסתלקה ממנו שכינה והתחיל לומר דברים אחרים. אז הוא התחיל לברך אותם וכו'. הגמרא במסכת פסחים בדף נון וו אומרת, שמה כתוב שם? ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, אספו ואגיד עליכם. ביקש יעקב לגלות קץ הימים, ונסתלקה ממנו שכינה. אמר, שם אחר שלום יש במיטתי פסול, כי אברהם שיצא ממנו ישמעאל, אולי כביכול ילד אחד הילדים שלי לא צדיק, או אבי יצחק שיצא ממנו עשיו, אמרו לו בניו שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כשם שאין בלבך רק אחד, כך אין בלבנו רק אחד. באותה שעה פתח יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אנחנו בהמשך נבין מה הדיבור שאמרו לו בני יעקב, שמה ישראל, ומה התשובה שענה להם, ברוך שם, נמשיך את זה בהמשך. בגמרא, במסכת סנהדרין, כתוב שהקדוש ברוך הוא לא גילה את הקץ, הכוונה את זמן הגאולה בכלל, אלא כך אמר, לליבי גיליתי, כלומר בורא עולם גילה מהפה שלו, ללב שלו גיליתי, לבריי לא גיליתי. כלומר, זה שיטה אחת, שיטה שנייה, ומאחרי השרת לא גיליתי. מה הפירוש בזה? פשט הדברים, ששינבח לא גילה בכלל את סוד הקץ בכלל, אלא מה? נסביר. הקדוש ברוך הוא בעצם מצד אחד גילה את זה ללב שלו. מה זה ללב שלו? גילה ללב שלו, בעצם זה לצדיקים שיש זמנים מסוימים, שבזמנים האלו משיח תתקנו יכול לבוא, יכול להתגלות הגאולה, ישנם זמנים כאלה. רק מה? כל פעם לפי עניין שצריך לתקן, מצד אחד צריך כעת לבוא משיח, ואז פתאום משתנה המצב מחמת איזה סוד מיוחד. הרבה פעמים אומרים, שמע, כתוב בספר כזה שמשיח כזה עכשיו יגיע. או פתאום בא איזה צדיק אומר, השנה יגיע משיח. ופתאום רואים שמשיח לא מגיע, ואנשים שואלים את עצמם, מה הולך פה? מה? אנחנו אומרים, כל אחד ממציא פה משיחים, צריך להסביר מה הולך פה. אז צריך לדעת, באמת, הרבה פעמים ישנו זמן של משיח תתקן. רק מה שקורה, משתנה העניין מחמת איזה תיקון מסוים, או מחמת איזה, אנחנו אומרים, איזה תקבירו נסוצות מסוים, מפורחה מפורשת. כתוב בזוהר הקדוש, פרשת חיי שרה בדף קוף למטה, הזוהר כותב, שרבי אלעזר בן ערך חזה את בו משיח תתקנו. מתי משיח תתקנו צריך להגיע? הוא אמר, בשנת תח, תפחת. איך הוא אומר? בשנת תפחת תהיה תחיית המתים. מתי זה שנת תפחת? רבותיי היקרים, זה היה לפני 375 שנה. לפני 375 שנה, אז אומר רבי אלעזר בן ערך, שיבוא משיח תתקנו. מה היה באותו שנה? באותו שנה היו הרג נורא והיום, שנת תח ותת, זה היו שנים קשים לעם ישראל מאוד. אז זוהר כותב מצד אחד שבזמן הזה התעורר זמן של תחיית המתים, מצד שני, הרג נורא. אני אקרא לכם את הלשון של הזוהר, כותב הזוהר ככה, רבי אלעזר בן ערך הווה יתיב, ואבק המצטער בנפשו תפי, אמר בכה, אל לקמא רבי יהושע, נכנס לפניו, לפני רבי אלעזר בן ערך, רבי יהושע, אמר לו, חייזו, כלומר, אור, מאירו בוצינא דעולמא, כלומר, אתה אור המאיר של העולם. למה חשוכה? למה הפנים שלך חשוכות? אמר לה, חזו ותחילו סגי יעל בי. כלומר, נכנס לי פחד. מה הפחד? דענה חמה, מה דה התארו חברנה, מראה מתניתה, שאני רואה מה שהחברים שלי אמורים לראות. נשרת עליי רוח קדישים, כלומר, שרואה עליהם רוח השכינה. והעוד התארו, בשליטה, יפורקנה שפיר, כלומר, באלף השישי, שזה האלף שלנו, כעת, יהיה הגאולה. אבל הנחמה, אורכה יתרה, עלינו דיירי הפרעה. כלומר, אני רואה בעצם זמן מסוים, מתי זה יהיה, זה באלף שתתאה, לזמן 400 ותמניה שנין מיני, כלומר, בשנת 408, שזה שנת תפח, יהיו קיימים כל דיירי הפרעה וקיומיון. כלומר, אז תהיה תחיית המתים. עבר כבר 375 שנה מזה. ובגיני כך יתארו חברנה על פסוקיה דקרא לו בני חטא, מה זה חטא? יתארו לחטא שנה, לתח שנה. ואם הוא יכתיב שנת הרבית הזאת, תשובו איש אל אחוזתו. ישתלם הזאת, מה זה הזאת? הזאת זה 408, שהוא 5408,
תשובו איש על אחזתו, אין נשמתו שיהיה אחזתו ונחלתו. ככה כתוב בזוהר מפורש, שזמן משיח תתקנו, שצריך להתגלות, זה יהיה בשנת תפחית. מאז עד היום עברו כבר 375 שנה בצורה מדויקת, כמעט. כן, אנחנו היום בשנת תפשין פי דלת, כן, ומשנת תפחית, סוף חשבון, עד שנת תפשין פי ג' בסוף, יש לנו בדיוק 375 שנה. נו, איפה משיח תתקנו? הרי אמרו שמשיח יבוא. זה לא אמר את זה איזה רב אחד פשוט, אמר את זה רבי אלעזר בן ערך, אחד מהתנאים, שכל חכמי ישראל אצלו, אנחנו אומרים, בכף מאזניים או בכף מאזניים שני, מכריע את כולם. נו, אלא מה? כמובן, שמצד אחד, השם ברך בעצם אמר שהזמן הזה הוא זמן שראוי למשיח תתקנו, וזה נקרא בעצם מפומי לליבי גיליתי, כלומר, השם ברך גילה ללב שזה לצדיקים, והצדיקים האלו גילו, אבל מה? השתנו הדברים, מחמת שהשם ברך ראה שצריך לעורר עוד נצוצות, לא פתאום שיש איזה שינוי תוכנית. יש כל דבר לפי זמני הדור, כלומר, יש זמנים מסוגלים. כתוב בתורה הקדושה שעם ישראל היו במצרים 430 שנה. באמת כמה זמן הם במצרים? רק 210 שנים. אלא מה הפירוש בדברים האלה? יש כמה דברים. יש הפירוש הוא שבעצם מזמן של ברית בין הבתרים וכו'. אבל מה? אבל כתוב בספרים הקדושים שכל זה כשהשתלמו חמש שמות אלוקים, שזה בעצם חמש פעמים 86, שזה בעצם 430, אז זה הכוונה בעצם העניין הזה של של 430. אבל כל אופן, כל דבר אנחנו רואים, ישנו זמן מסוים, ואז לצורך היום משתנה העניין. יש מפורש, כתוב, בימי מאורנת אשר רבי נתן, רבי נתן מברסלב, ראה את ספר הנשרף. ספר הנשרף, זה היה ספר של רבנו, ושם הוא מתאר שמתי משיח תתקנו צריך לבוא. ואז הוא אמר שהוא יודע שבעוד כמה שנים יבוא משיח. כלומר, אז כבר הוא ידע. בסופו של דבר לא הגיע משיח. גם רבנו היה שם, ראה את רבי יודל, אחד מהתלמידים שלו, ואמר לו שעוד כמה זמן צריך להגיע משיח, אמר לו, עם הבגד שלך אתה תקבל את משיח, בסופו של דבר השתנו הדברים. נכון, נביא שעון הרב מרדכי אליהו, נכון? נכון. בכל אופן רואים שבכל אופן ישנם זמנים מסוגלים. מה באמת? אנחנו, מבחינתנו, עשו לנו לדחוק את הקץ. כלומר, ראינו יעקב, היינו רצה לדחוק את הקץ, בסופו של דבר הסתלק ממנו הקץ. הנקודה היא כזאת, יש זמן מסוגל שהזמן הזה הוא ראוי לזמן משיח תתקנו. אבל העבודה שלנו בכלל לא להתערב בדבר הזה. העבודה שלנו היא לעשות את המוטל עלינו, לעבוד השם יתברך, להתפלל, וללמוד, ולחשוף, וללכת להפיץ, וללמד תורה. זה מה שמוטל עלינו לעשות. לא מוטל עלינו יותר מזה לעשות. וזה נפלא ביותר. כתוב בזוהר הקדוש, בראשית, בדף רשות א', כתוב ככה, על הפרשה שלנו, פרשת ויחי. כתוב, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, אמר רבי יוסף, ליבה חמה בנבואה במצרים. כלומר, יעקב בן ראה את הנבואה במצרים, דיון בנו היא בכמה גלבן, כלומר, שהבנים שלו היו בכמה גלויות, עד אחר ועד עידנה דקץ משיחה, כלומר, עד זמן שיבוא משיח, ולא מתן לנבואה לויחי אלא במצרים. כלומר, מתי הוא הגיע לנבואה של ויחי? במצרים. והיא, מעלייתה נבואתם התנביאו כבתי. כלומר, זו נבואה מעולה. כלומר, בעצם, מי הגיע לזה? עוד מי שהגיע לנבואה בדרגתו של יעקב אבינו, זה גם משה רבנו, ויחי כתוב וחי, שזה אותם אותיות, כן, בעצם זה הגיע. כך אומר זוהר, ביעקב כתיב ויחי, ובמשה כתיב וחי. אלא מה הכוונה? נסביר. יעקב אבינו מגיע לשיא הדרגה שלו במצרים, נבואה גדולה מאוד מאוד, כמו שהזוהר הקדוש כותב. ואז הוא בא בעצם, בזמן הנבואה הגדולה הזאת, הוא בא כעת לגלות את הקץ. ואז ברגע השיא שהוא בא לגלות את הגאולה, מתי יגיע משיח צדקנו? נסתלק ממנו הקץ. מה הנקודה פה? צריך להבין מה הרעיון הזה של גילוי הקץ, שהוא נסתם והוא בעצם מתגלה. מה רוצים ללמד אותנו? הרי התורה הקדושה ודאי לא ספר סיפורים, הוא רצה להורות לנו את זה בתור הוראה אישית. נסביר. יש ככה, יש את מה ששאלנו מקודם, שהאחים הקדושים אמרו שמע ישראל, ויעקב אבינו אמר כנגדם ברוך שם כמו למלכות עולם ועד. יש פה כמו סוג של שאלה ותשובה. מה הוא אמר? אולי יש בילדים שלי איזה פסול מסוים, כן? ואז אמרו לו, ברוך שם כמו למלכות עולם ועד, אמרו שמע ישראל. ואז הוא ענה, שמע ישראל, ברוך שם. מה הסוד? מה זה הדיבור הזה? מה זה הדו-שיח הזה? שמע ישראל, ברוך שם. אז נסביר. רבי נתן מברסלב בהלכות הלכות בהלכות ברכות השחר, בהלכה ה', מסביר את זה בצורה נפלאה, הוא אומר ככה. על כן פתח יעקב מיד ואמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. היינו, ששם כבוד מלכותו יתברך ברוך ומבורך תמיד לעולם ועד. כי אפילו בכל המדרגות התחתונות מאוד מאוד מבורך שם כבוד מלכותו, בוודאי יגמור את שלו, יגלה כבוד מלכותו לעין כל. מה הכוונה בזה? קודם כל צריך לדעת לפי ההלכה, כך נסתק להלכה,
שאדם שלא מכוון בפסוק ברוך שם כבוד יכולתו לעולם ועד, הוא גם לא יוצא ידי חובתו בקריאת שמע. לא רק בשמע ישראל, גם ברוך שם כבוד יכולתו לעולם ועד, זה גם מעכב את הכוונה. מה צריך לכוון? פשט הדברים. ששם כבוד, כלומר כבוד שמו יתברך, יתגלה המלכות שלו בכל העולמות. זה פשט הדברים. וזה הכוונה ככה. אומר לנו יעקב אבינו, ברוך שם כבוד יכולתו לעולם ועד, הכוונה שיתגלה כבוד מלכותו לעין כל. אבל הוא אומר, מחמת זה בעצמו, כל עיקר עיכוב את קץ הגאולה. פתאום מבין יעקב אבינו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לכן אני, פתאום הקץ הגאולה לא מתגלה לי, למה? כי הקץ סתום וחתום מאוד, ואי אפשר לגלות אותו, מחמת שיש בזה סוד גדול, שצריכים להעלות הניצוצות הנפולות מאוד, שאי אפשר להעלות אותם. בעצם מה הוא אומר? בעצם, בהתחלה חושב שיש לו פסול, אמרו לו שמע, ואז אומר להם ברוך שם, מה זאת אומרת ברוך שם? רגע, יש פה איזה... צריך לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל העולמות כולם. ולכן עדיין הזמן הזה עוד לא הגיע, אז הבנתי למה בורא עולם גילה סתם מני את הקץ. זו התשובה לשמע ישראל. שמע ישראל, ברוך שם כמו מלכות העולם ועד, כלומר עדיין, איך אומרים, יש מה לגלות בו. וזה בימיות נפלא, כמו שהגמרא מסכת פסחים אומרת בדף פי זין, אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא הגלה את עם ישראל לבין האומות, למה? כדי שיתווספו עליהם גרים, ועל ידי זה בעצם יתגלה ויתעורר עוד ניצוצות קדושה. וזה מה שהזכרנו מקודם. עכשיו באמת, מה הרעיון שהקץ נסתם? הקץ נסתם, למה כמו שאמרנו, כדי שבעצם הוא יצליח לברר עוד ניצוצות. וכשמנסים לדחוק את הקץ, זה מה שגורם בעצם העיכוב הכי גדול, כמו שכתוב. אומר רבי נתן בהלכות הלכות, בהלכות גזלה, כי בעניין זה של פגם הדוחק את השעה, בזה נכשלים הרבה בני אדם, גדולים וקטנים, עד שנוגע פגם גם בצדיקים גדולים ונוראים, בחינת כי העושק יעולל חכם. כי כל העבירות והפגמים של כל בעלי עבירה רחמנא ליצלן נמשך רק בבחינת דוחקת השעה. כלומר, כל מה שאדם נופל, כמו שאתם תראו בכמה וכמה דברים, זה רק בגלל דחק השעה. שאינו רוצה להמתין, כי אין היצר רע מצוי אלא לשעתו. מה זאת אומרת? תסביר. היצר רע כעת נמצא אצלך. אם אתה תגיד לו, שמע, עוד חצי שעה, עוד שעה, הוא ילך ממך. הוא נמצא לזמן זמן מסוים, הוא לא... אנחנו אומרים, נמצא אצלך הרבה זמן. צריך לדעת בעצם, היצר הרע נמצא נקודתית. אם אתה תגיד לו עוד מעט, הוא פשוט ייעלם. על כל דבר, על כל תאווה, ועל כל כעס, ועל כל דבר, אם אדם יגיד עוד מעט, היצר הרע פשוט ייעלם. בעצם, וזה נקרא, כל הדוחק את השעה, שעה דוחקת. לפעמים אדם חושב, דווקא עכשיו אני צריך לעשות את הפעולה הזאת והזאת. וזה מה שקרה לך בעצם לרועץ. אם היית אומר, לא, לא דווקא עכשיו אני עוד שעה יעשה את זה, היית מרוויח. וזה הנקודה הקיים כמו שאנחנו רואים. אומר רבי נתן, עכשיו מה שאנחנו רואים, אתם האחים באו ואומרים שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז הוא מבין שבעצם כולם קדושים, כולם צדיקים, ולמרות כן הסתלקה מן השכינה. אז מה הוא הבין? שבעצם כל העניין פה בעצם צריך לגלות את הסוד, לגלות את הגילוי הנצוצות בכל העולמות כולם. זה מה שאומר רבי נתן. שאז הבין מיד שאי אפשר לדחוק את השעה בשום דבר. הוא יפרד בעניין הקץ האחרון לשוב לארץ ישראל, שתהיה גאולה שלמה שאין אחרי הגלות, שזה נעלם מכל הצדיקים הגדולים, ואפילו הצדיקים היהודים בזה קצת אסור לגלות כי ליבה לפומה לא גאלה. ואז הבין גודל הפגם של הדוחק את השעה אפילו צדיקים גדולים. כלומר, אז הוא הבין את זה. אבל כן, אז התחיל לקנטר את השלושה השבטים. איך שהוא התחיל, הוא קלט, יעקב הבינו את העניין הזה של דחיקת השעה, הוא דיבר עם מי? עם שלושת השבטים שדחקו את השעה, שזה ראובן, שמעון ולוי. ראובן, כמו שידוע במעשה בלעה, שמעון ולוי במעשה שכם כמו שכבר יכולים. מה הפירוש? נסביר. מה פירוש ראובן דחק את השעה? מה פירוש שמעון ולוי דחקו את השעה? מה הנקודה בזה? אז ידוע, אחרי שרחל אמנו נפטרה, ראובן רואה שיעקב אבינו לוקח את המיטה שלו ושם את זה בתוך אוהל בלהה. בלהה כידוע שפחת רחל. ראובן, שהוא הבן שלה, אומר, אני לא מבין את הדבר הזה. אומר, אם, בעצם אמא שלי, אחותה רחל, אין בעיה, איך אומרים, זה אחותה, והיא בעצם לקחה את ה... זאת אומרת, יעקב שם את המשכן שלו, כלומר, את המיטה שלו שם אצלה, בסדר. עכשיו, כאשר זה שפחה שלה, כלומר, בלהה, ימשיך שם להיות העניין? זה מה שעשה בעצם, מה הלך? הלך בלבלת יצואב של יעקב, לקח את המיטה מאוהל בלהה, שם את זה באוהל לאה. לכאורה, אנחנו לא מבינים מה הבעיה בזה. כך, מה אנחנו נבין? קח את המיטה, תעביר אותה חזרה, מה הבעיה? מה, כאילו, איך אומרים, פחז כמיים על תותר, ולזה הוא הפסיד. את הכהונה, הפסיד את המלוכה, כלומר הכהונה הייתה אמורה להיות מראובן, שהוא הבכור, המלוכה הייתה אמורה להיות מראובן, הפסיד אותה. כל זה בעצם על ידי דחיקת השעה. מה הוא רצה לעשות? מה הנקודה פה? נסביר מה שרבי נתן מסביר לנו. כלומר, היה לראובן, כמו שאמרנו, כעס,
כעס לכאורה מוצדק לכבודה של אמא שלו. ותראו, אומר רבי נתן ככה, מפרינת פחד כמיים, כי ראובן היה בוודאי צדיק גדול, כמו שאמרו רבותינו זוכרם לברכה. כל האומר, ראובן חטא, אינו אלא טועה. רק שהפגם שלו היה שקינא קינאת אמו, כמו שאמרו חז"ל, ובאמת גם זה היה פגם גדול, ועיקר הפגם בבחינת דוחק את השער. זה היה בבחינת הפגם של ראובן, שכוונתו בוודאי לשמיים, כי קינא קינאת אמו. אף על פי כן הוא פגם בזה מאוד, עד שעבד על ידי זה הכהונה והמלכות. וכל הפגם היה בחינת דוחק את השעה, בחינת ככה זמן, פחד כמיים. מה הכוונה? נסביר. ראובן רצה להרחיב כמובן את גבולות הקדושה, כלומר להרחיב את השבטים, שיותר שבטים יצאו מלאה. כלומר, זה מה שהוא רצה. רצה בעצם שהמיטה לא תשאר אצל בינה, שיותר שבטים יצאו מלאה, זאת אימא שלו. וזה נקרא להתערב בהשגחה של הקדוש ברוך הוא. ישנו השגחה מסוימת שהקדוש ברוך הוא התגלגל, שבעצם השבטים יצאו דווקא מארבעת האימהות, ורצה בעצם ראובן לבוא ולעשות איזו פעולה מסוימת. וזה נקרא לדחוק את השעה. כמובן שאנחנו עדיין לא מבינים את העומק של הדברים, כי עדיין, סוף כל סוף, מה הבעיה? בסדר, אז העברת את המיטה, אז תעבירו את המיטה חזרה, מה כאילו לא בעיה? מה כל כך הביג דיל שהוא בגלל זה הפסיד? כמובן שיש בזה סוד הרבה יותר עמוק שאנחנו לא יודעים את זה, לא יודעים. מבינים? אבל קודם כל מה שמכיח יעקב את ראובן, בעניין של דחיקת השעה. אותו דבר גם כן שמעון ולוי. אה? הבנתי ש... דחיקה, הכוונה לדחוק, ללחוץ. דחיקה. ללחוץ את הזמן. כלומר, למהר את הפעולה. כלומר, הפעולה צריכה להתבצע בכך וכך זמן, ולמהר את הפעולה. בדרך כלל, אם אתה תרצה למהר את הפעולה, אם תשים את התנור על גובה מעלות יותר גבוה, מה שיקרה, אתה חושב שהעוגה לא תהיה יותר מהר, העוגה פשוט תשרף. זה הנקודה בעצם. כשאדם מנסה בעצם לזרז פעולות, הפעולות לא מזדרזים, פשוט מאוד נשרפים. לא הגיע הזמן. וזה הסיפור גם כן עם שמעון ולוי. מסביר רבי נתן שם, ששמעון לוי, קודם כל מכרו את יוסף הצדיק. למה הם מכרו את יוסף הצדיק? הם מכרו את יוסף הצדיק כי אמרו ככה, הם רואים שיוסף צריך לצאת ממנו ירובעם בן נבט, שהוא החטיא, אחיו צריך לצאת ממנו גם כן. לכן מה הם אמרו? הם אמרו בעצם, בואו נגמור עם הסיפור הזה. בואו נתערב בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו נגמור עם הדבר הזה. וזה הכוונה גם כן שהם באו והרגו גם כן את כל העניין של שכם. היה להם גם עניין של דחיקת השעה כדי לזרז, לגמור את הניצוצות האלו. וזה הנקודה מה שאני אומר להם בעצם. הוא אומר לנו רבי נתן, כי מכרו את יוסף שהכל היה בחינה ענה שדחקו את השעה. וסברו שתקנו את העולם על ידי מכירת יוסף. כי ראו שמביא את דיבתן רע אל אביהם, וראו שיצא מנו ירובעם ואחיו. וכן, לפי דעתם, רצו להורגו. וכוונתם היה בשביל תיקון העולם, שלא יצא ממנו ירובעם ואחיו. וכן שערי סברות, מבחינת דוחק את השעה. וזהו שקינטרם שמעון ולוי האחים כלי חמאס מכורתם. כלי חמאס, דייקה, מבחינת חמאס וגזל, שזה היה הפגם שלהם. כי הדוחק את השעה, אפילו אם הוא צדיק, הוא מבחינת גזלן וחמסן. אתה לא יכול להתערב בהשגחה של הקדוש ברוך הוא. כלומר, אין לנו בכלל את האפשרות. אם השם בך רוצה שיצאו ירובעם לעולם ואחיו לעולם, אתה לא יכול לבוא לגרום שלא יש סודות בדבר הזה. איך כתוב שמה שחזקיהו המלך היה, לא רצה להתחתן, למה לא רוצה להתחתן? כי הוא ראה שיצא ממנו בנים רשעים, מנשה ורב שקה. אמר לו הנביא, בעדי כבשי דרחמנה, למה לך? למה אתה צריך להתערב בהשגחה של הקדוש ברוך הוא? זה לא העניין שלך, אתה צריך לעשות את שלך. כלומר, כל זה היה על ידי בעצם שהם דחקו את השעה. ועכשיו, אצל יהודה. יהודה הרוויח. יהודה, הוא היה בעצם אדרבה סבלן. אנחנו רואים הוכחה מפורשת ש... בהתחלה, אמר יוסף, אם לא תביאו את בנימין, אתם לא חוזרים לראות את פניי. מה אמר ראובן? מה הבעיה? תהרוג לי שתי ילדים אם אני לא מחזיר לך אותו. כלומר, זה סוג של דיבור לא מובן. תחשבו שבעצם בתוך כאן אבא יגיד, בן יגיד לאבא שלו, אבא, תהרוג לי שתי הנכדים שלך אם אני לא אביא לך את זה. מה אבא שלו יגיד לו? תגיד לי, מה זה הבנים שלך ולא הבנים שלי, מה אתה... כביכול, איזה טיפשות זאתי. חף שלום שאני אומר על ראובן, ככה רש"י כותב. כלומר, בעצם הוא היה, איך אומרים, אומר, זה בניך ולא בניים, אז... היה לו בעצם, ראובן, היה לו עניין של פחיזות אצל יהודה. מה יהודה אומר? אז בואו נחכה בסבלנות, שיגמר האוכל. אבא יבוא אלינו לבד, יגיד לנו, שמע, לכו תביאו אוכל. זה מה שיהודה עשה. פעולה יותר איטית. ולכן, אצל יהודה נאמר, יהודה, אתה יודוך אחיך. מה הכוונה? כי הוא ברצת בעצם ששאר השבטים פגמו בזה, אבל מה? הכל זה יהיה על ידי יהודה. שיהודה יצליח לתקן את העניין הזה. איך הוא יצליח לתקן את העניין הזה? כי מיהודה כידוע יוצא משיח צדקנו.
משיח צדקנו, הוא ימשיך את התורה הקדושה. בעצם, ולא סתם ימשיך את התורה הקדושה, וימשיך את התפילה שהיא בחינת רחמים, בלי להשתמש עם המתי עוז, הכוונה, עם הכוחות והגבורות, ועל ידי זה הוא יצליח להביא את העולם לתיקון, מה שכביכול רצו כולם לזרים. זאת אומרת, זה כמובן סוד עמוק בדבר הזה, אבל כל זה עניין ללמד אותנו מה בין האחים לבין יהודה. וראיתי מסר נפלא מאוד מאוד בעניין הזה שאנחנו כעת אומרים, שיהודה הוא כביכול להתפלל תפילה מתוקנת, שהתפילה הזאת בעצם תהיה בלי דחיקת שעה. הייתי פלא פלאות, דבר יפה מאוד מאוד. זה בספר שהביא את תופחה יביאו, שהרב זילברשטיין, שהוא כותב לגבי האיילה. דבר יפה מאוד מאוד הוא כותב. אומר, ידוע, הגמרא מביאה איזה מסכת בבא בתרא דף ט"ז עמוד שני, הגמרא אומרת לנו שכאשר האיילה צריכה ללדת, מה היא עושה? היא הולכת והיא צועקת, צעקות חזקות מאוד מאוד מאוד, ואז שהשם ברוך מקיש, מזמין לה נחש שיקיש אותה, והנחש גורם שיפתח על הרחם ואז היא תלד. זה בעצם העניין, יש לה צער גדול מאוד מאוד בלידה. מצד השני יש מדרש תהילים, מדרש תהילים כותב שהאיילה היא החסידה של החיות, למה? הוא אומר דבר יפה מאוד. הוא אומר שכל החיות צריכות מים, הן באות לאיילה והן מבקשות מים, מבקשות להתפלל, מה היא עושה אותה איילה? היא בעצם הולכת ושמה את הקרניים שלה בתוך, היא חופרת איזה גומה באדמה, שמה את הקרניים בפנים וצועקת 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 עד שהתאום מעלה מים. וזה הפירוש, דבר יפה מאוד, כי אייל תהרוג על אפיקי מים, כי נפשי תהרוג אליך אלוהים. מה הפירוש בזה? שואל, זה שאלו את השאלה הזאת בזמן דברי חיים. מה זה כאייל תהרוג? צריך להגיד, כאיילה תהרוג. תהרוג זה לשון נקבה. מה זה כאייל תהרוג על אפיקי מים? כי נפשי תהרוג אליך אלוהים. מקסימום אומר, תגיד, כאייל יהרוג על אפיקי מים. אם אתה אומר לשון זכר, מה זה כאייל תהרוג? אומר דבר נפלא מאוד מאוד, הרב זילברשטיין. הוא כותב את זה בשם אחד הספרים, הוא כותב. שימו לב, יש פה שתי פעולות. פעולה ראשונה, שהאיילה צריכה ללדת, היא הולכת וצועקת צעקות חזקות. פעולה שנייה, שהחיות צריכות מים, הן באות אליה, תתפלל לי, ואז היא עושה צעקות, היא שמה את הקרניים שלה בתוך הגומה, צועקת עד שהיא מצליחה להמשיך מים. הוא שואל, מה יקרה אם כעת גם יש לה זמן לידה וגם צריכים מים? מה עושים? עכשיו יש פה שאלה, דילמה. מה עושה איילה? עושה את עצמה כמו אייל, כמו זכר. היא מוותרת על הצער של עצמו של הלידה, ומכניסה את הקרניים של הראש שוב פעם בתוך הגומה, וככה היא בעצם היא ממשיכה מים לעולם. וזה לכן כתוב, כאייל תהרוג על אפיקי מים. כלומר, האיילה שהיא הופכת להיות כמו אייל, בעצם מלשון זכר, והיא תהרוג, סוף כל סוף היא נקבה, על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים, ככה אני בעצם יהרוג אליך, ככה אומר דוד המלך. מה הפירוש בדברים האלה? תראו דבר נפלא, וזה בדיוק קשור לעניין של התפילה שאמרנו בלי לדחוק את השעה. זאת אומרת שאדם מתפלל על צורכי עצמו, פחות על צורכי הכלל, אנחנו אומרים פחות על צורכי העם ישראל, אז זה נקרא שאכפת לו מעצמו. אותה איילה, מה מלמדת אותנו? היא מלמדת אותנו שכאשר יש לה את הצער של עצמה, כעת היא מתעלמת מהצער של עצמה והיא מתפללת עבור הצער של כל הבעלי חיים. כלומר, וזה הדבר שדוד המלך מבקש בתהילים, ריבונו של עולם. כאייל תהרוג על אפיקי מים. כלומר, כמו האיילה שהיא בעצם היא מתעלמת מהצער של עצמה, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים. כשאני מתפלל עליך, אני מתפלל אליך בלי לחשוב על הצער של עצמי בכלל. לא אכפת לי מעצמי בכלל. אכפת לי כעת מעם ישראל. אכפת לי כעת מצער השכינה. אכפת לי כעת מהצער של עם ישראל. זה מה שאכפת לי. זה התפילה האמיתית שאדם מתפלל. וזו התפילה שהיא בחינת רחמים, שזה רבי נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן בתורה ט"ו, רבנו כותב, שהוא זוכה שהתגלו לו תורה שבה נגלה, שבה נסתר, בעצם זה נקרא תפילה שהיא בחינת חסד. וזה הנפלא ביותר בעצם להבין את כוח התפילה. וגם רואים את זה בפרשת שבוע שלנו, שיעקב אבינו אומר, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. עכשיו סתם ככה שאלה שבטח שאלתם את עצמכם, האם יעקב אבינו הוא זה כשכבש את שכם? לא. יעקב לא כבש את שכם, מי כבש את שכם? שמעון ולוי. אז למה כתוב, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. זה לא אתה לקחת מיד האמורי, הבנים שלך לקחו, כן? וגם לא בחרב שלך ולא בקשת שלך. והתרגום אומר מיד, מה זה בחרבי ובקשתי? תקלו בתרגום מונקלוס. בצלותי ובבאותי, כלומר בתפילתי ובבקשתי. לכאורה, תמוע. למה הוא לא מפרש בחרבי ובקשתי? כי פשוטו, בחרב ובקשת. אז יש פה שתי שאלות. צד אחד, אתה לא לקחת את זה, הבנים שלך לקחו את זה.
מצד שני, למה לא כתוב כפשוטו? אם באמת הוא בא והתערב אולי עם החרבות שלו, אז למה לא כתוב בחרבי ובקשתי? מה התרגום רצה להגיד לנו? אלא מה? דבר נפלא. באמת על פי נגלה, על פי הגלוי, המלחמה מול בני שכם היה באמת בחרב ובקשת, היה חרבות וקשתות, היה באמת כפשוטו מלחמה. אבל מה? מצד שני, המלחמה האמיתית, כלומר מאחורי הקלעים, מי שעשה את המלחמה, זה יעקב אבינו. איך הוא עשה את זה? בצלותי ובבקשתי, כלומר בתפילתי ובבקשתי. כלומר, הוא מאחורי הקלעים ערך את המלחמה האמיתית. כלומר, שמעון ולוי באו עם החרבות והקשתות, הם חשבו שהם עושים את המלחמה, ומי עשה באמת את המלחמה? יעקב עשה את המלחמה. עם התפילה ובבקשה. ולכן הוא הסכים להגיד לעצמו, בתפילתי ובבקשתי, כלומר, אני נתתי לך שכם אחד על אחיך אשר לקחתי מיד האמורי, כלומר, אני לקחתי את זה. בכוח התפילה, אני בעצם הלוחם האמיתי. לא הלוחם האמיתי זה כביכול שמעון ולוי שהם לחמו עם החרב והקשת. לא, זה רק נראה. יש בן איש חי סיפור, משל, שבטח אתם מכירים את המשל הזה, שהבן איש חי מספר על אחד שהיה ביער, ופתאום הוא רואה דוב מתקרב. ומה הוא עשה? לקח את המקל שלו, היה לו מקל סבא, ועשה ככה, כאילו הוא עומד עם חץ. ואז, כן, זה הבן איש חי מביא את זה במשלים. ואז הדוב נפל. הבן אדם מתלהב על עצמו, אומר, וואלה, איזה מטה קסמים יש לי. יש לי מטה קסמים, מצליח להרוג דובים. ואז בא אליו, ולאדם לא היה טיפש. איזה דובים אתה מצליח להרוג? למטה שלך לא כלום. תסתכל על הצייד למעלה שם. הצייד למעלה על העץ ראה אותך שאתה עוד שנייה דוב טורף אותך. הוא בא, ירה לו חץ לראש. תגיד לי, אתה רציני? לא המטה שלך ולא הקסמים שלך. אותו רעיון גם כן במלחמה. כלומר, יש כאלו שלוחמים, הם חושבים כי בכל הם עושים את המלחמה. מי שמאחורי הקלעים לוחם, זה אלו שמתפללים לקדוש ברוך הוא. ולכן יעקב אבינו אומר, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, בתפילתי ובקשתי. כלומר, שמעון ולוי עשו את המלחמה בפועל, כלומר, הם היו עם החרבות. אבל באמת, מי עמד על העץ וזרק את החץ? יעקב אבינו. לכן כתוב בתפילתי ובקשתי. והדבר הזה בעצם קשור גם כן אלינו כעת. קשור אלינו. כן, משה רבינו גם כן, נכון? שהיה והיה ידיו אמונה. וזה הנקודה. כלומר, כל הכוח בעצם של התפילה זה כמו כוח של חץ וקשת. לא סתם, לא מחץ וקשת. כמו שחץ וקשת, לא משנה מי יעמוד מאחורי החץ. גם אם זה אדם קטן, גם אם זה אדם גדול. אם הוא ימשוך בחץ בצורה נכונה, הוא יצליח לפגוע ולהרוג. לא משנה מי זה. אותו דבר גם כן, שאדם פונה בכוח התפילה, לא משנה מי זה יהיה, הוא יצליח לפגוע גם אם הוא יהיה אדם קטן וגם אם הוא יהיה אדם גדול. נפלא ביותר. עכשיו כעת נחזור חזרה למה שפתחנו ואמרנו, עם יעקב אבינו ושמע ישראל וברוך שם כמו מלכות העולם ועד. עכשיו מצד אחד, יעקב אבינו תיקן להגיד בשמע ישראל ברוך שם כמו מלכות העולם ועד. אנחנו לא אומרים ברוך שם, לא כתוב בתורה, פרשת ואתחנן שכתוב שמע ישראל, לא כתוב ברוך שם, כתוב שמע ישראל שם בקדוש שם אחד, והאבטה לא כתוב ברוך שם. לכן הגמרא שם מסכת פסחים אומרת, אמרו חכמים, איך נעשה? מצד אחד, יעקב אבינו אמר ברוך שם כמו מלכות העולם ועד. מצד שני, משה רבנו בתורה לא כתוב ברוך שם כבוד מלכות העולם, לא תיקן את זה בזמן באותו מקום. מה נעשה? לכן מה אמרו? נעשה את זה בשקט. כלומר, נגיד את זה בשקט. כלומר, וככה נצא ידי חובת יעקב אבינו, וגם נצא חובת משה רבנו. יעקב אבינו, שאנחנו קוראים את זה. חובת משה רבנו, שאנחנו לא קוראים את זה בכל. מה הנקודה באמת? למה באמת משה רבנו לא אמר את זה? מסביר את זה רבי נתן מקוטה הלכות שם בצורה נפלאה. מסביר את זה ככה, תראו, הסבר נפלא מאוד מאוד. כלומר, יעקב אבינו, כמו שאמרנו מקודם, שהוא הבין שמה זה ברוך שם כבוד מלכות העולם ועד, שהעבודה שלנו כעת היא לעשות עבודה שיתגלה כבודו של בורא עולם בכל העולמות כולם. נפלא ביותר. מה עשה משה רבנו? משה רבנו לא כתב את זה, למה? כי משה רבנו, מסביר רבי נתן, רצה לעשות את זה בכוח שהוא הוציא את הערב רב מארץ מצרים, והוא רצה לבוא ולתקן, כלומר לעשות, להוציא את כל ניצוצות קדושה, לתקן את זה, לזרז את זה מהר מהר מהר, וגם בזה היה דחיקת השעה. כלומר, אם הוא היה פועל בצורה של תפילה, ברוך שם כמו מלכות העולם ועד, ריבונו של עולם, שיתגלה כבודך בכל העולמות כולם. בלי לעשות את הפעולות האלו של לבוא ולזרז, להוציא את הערב רב, לא נהיה לנו מזה קלקול גדול. כל הקלקול שנהיה לנו, כל העגל שנעשה, זה הכל זה על ידי אותם הערב רב. מסביר רבי נתן, גם הסיפור הזה נעשה על ידי דחיקת השעה. כלומר, יעקב אבינו הבין, אחרי שהוא רואה שנסתמנו הקץ, שאיך אנחנו מגלים את הסוד לעולם, על ידי ברוך שם כמו מלכות העולם ועד, תתפלל, שהאור של השם בך, המלכות של השם בך תתגלה בכל העולם ולכולם. משה רבנו מה עשה? הוא לא כתב את זה, למה הוא אמר? בוא נזרז, נוציא את הערב רב, נזרז את העניינים, מהר, ואז יהיה כבר משיח תתקנו, כל הניצוצות יתקנו,
אבל גם זה היה דחיקת השווא. עכשיו מובן למה יעקב אבינו אמר את זה ומשה רבנו לא אמר את זה. וזה נפלא ביותר. כתוב, מה שם מביאה, משל נפלא. שבאו, אמרו החכמים על הסיפור הזה של ברוך שם כמו חותון הבית, אמרו כזה דבר, משל לבת מלך. הייתה בת מלך שהעריכה ציקי גדרה. מה זה ציקי גדרה? ציקי גדרה, הכוונה בעצם זה השאריות של האוכל למטה. זה אוכל טעים למטה. ואם היא רוצה לאכול את זה, אם היא תגיד, שמעו, אני רוצה קצת לאכול, היא מבאשת, לא נעים לה להגיד, יש לה גנאי. אם היא לא תגיד, יש לה צער. מה עשו? העבדים שלה הביאו לה את זה בשקט. אותו דבר גם כן פה. בת מלך זה השכינה הקדושה, שהיא בעצם רוצה לגלות לנו ממש בקרוב. ומה קורה? היא מריחה ניצוצות קדושה אשר נמצאים אצל העמים. היא רוצה להכניס אותם לתוך עם ישראל. אם היא תגיד, יש לה גנאי. למה? כי עדיין לא הגיע להם זמן להתקן. אבל אם בעצם היא לא תגיד, אז מה, יש לה צער? לכן העבדים, מי זה העבדים? כלומר, הצדיקים, הם בעצם מתחילים להביא לה בחשאי, לאט לאט מביא להם את הניצוצות הקדושה. איך עושים את זה? על ידי קריאת ברוך שם כמו מלכות עולם הבית. וזה נפלא מיותר, ראיתי, אם אנחנו כבר מסבירים את זה, גם כל הצדיקים, זה מסופר גם כן על שלמה המלך. סיפרנו גם כן על יעקב אבינו שבהתחלה הוא רצה לדחוק את הקץ, על ראובן, על שמעון ולוי, על משה רבינו אפילו, ואפילו על שלמה המלך, תראו דבר נפלא. הגמרא אומרת לנו, שלמה המלך ידוע שהוא התחתן עם בתיה בת פרעה. איך ידוע? והיא, כתוב בזמן החתונה, הביאה לו 1,000 סוגי זמר, 1,000 מיני זמר, תחשוב מה זה 1,000 מיני זמר. כמה כלי נגינה אתה מכיר היום? לכל היותר, 20? 1,000 מיני זמר, זמר, זמר כזה, כלי זמר כזה, 1,000 סוגי זמר. ואמרה לו, ככה אמרה לו, ככה עושים לעבודה זרה פלונית, בזמר כזה מנגנים לעבודה זרה פלונית, ככה אסתה אמרה לו. ולא מחבא. וכתוב בגמרא, שבגלל זה נבנה, כתוב בעצם שבשעה שנשא שלמה את בת פרעה, ירד גבריאל ונעץ כנפש בים, ועליו נבנה כך גדול של רומי. עכשיו, מה זאת אומרת? איך שלמה המלך בכל זאת עשה את זה? צריך להבין. אז יש בשער הגלגולים מבואר דבר נפלא מאוד, ראיתי את זה. שיש, היו שתי נשים חווה. היה בעצם, לאדם הראשון היה לו חווה, הראשונה, שאדם הראשון מעין בה, והוא לא רצה אותה, והיא חזרה להפרה. ואז לאחר מכן, בעצם הייתה החווה השנייה. ושתיהם התגלגלו בבתיה בת פרעה. בעצם הראשונה והשנייה. אומר, בראשונה בעצם מה שקרה, השנייה בעצם היא יותר מבוררת, ואז בעצם מה שהיה, היא התגלגלה בבתיה בת פרעה, חווה הזאת בזמן משה רבינו, והיא זכתה להיכנס עם הגוף שלה לגן עדן, זה החווה השנייה, שזה אנחנו מכירים, חווה עם כל חי. ויש את החווה, בעצם החלק השני, שנכנס בזמן של בתיה בת פרעה, בזמן שלמה המלך. שזה החלק הרע שהיה בזמן שלמה המלך. ומה? לא, זה החלק השני של בתיה. ולכן, שלמה ניסה בעצם לבוא ולהוציא את הניצוצות הקדושה שבא, לבוא בעצם להוציא את זה, לכן הוא נסע אותה. כל זה היה בעצם סוד גדול מאוד מאוד, זה היה. כמו שדבר, קלקל בדבר הזה, כי על ידי זה בעצם נבנה כרך גדול של רומי וכו'. אבל לכל אופן, מה אנחנו רואים? גם פה אנחנו רואים עניין של דחיקת השעה. דחיקת השעה זה בעצם דבר שצריך עליו הרבה הרבה דעת, איך לעשות את זה, מתי כן לעשות את זה, מתי לא לעשות את זה. יש על זה כמה וכמה דוגמאות שרבנו הביא לנו את זה בכל מיני מקומות, שאנחנו נדע את זה גם כעבודה האישית שלנו. כמובן שאנחנו, מי אנחנו יודעים בכלל להביא משיח, להביא גאולה, לפני הזמן, אחרי הזמן. הלוואי שאנחנו לא נעקף את הגאולה, זה הלוואי. אנחנו בכלל לא יודעים מה זה נקרא בעצם להביא משיח, אלא מה הכוונה? נסביר. רבנו הביא, קודם כל, בעניין של ממון, פרנסה. רבנו מסביר שכל העניין של פרנסה, הכל יש בזה גם כן עניין של ניצוצות קדושה. לפעמים בעצם צריך שזה יהיה אצלך זמן מסוים, ורק לאחר מכן זה עובר לבן אדם אחר. ולכן אומר לנו רבנו שאסור לאדם לדחוק את עצמו בשום דבר. אני עכשיו רוצה לקנות את זה. עכשיו אני רוצה לעשות את העסקה הזאת. דווקא עכשיו. הרבה פעמים בן אדם אומר, שמע, יש לי עסקת חיי. אם אני לא עושה את העסקת חיי, אני מפסיד את הכל. וכולי. ידידי היקר, יכול להיות שאם תעשה את העסקה הזאת, אתה תפסיד את הכל. יכול להיות. אל תלחץ. זה נקרא לדחוק את השעה. כלומר, אדם צריך לדעת בכל דבר, לתת את החוכמה, את הבינה. אם השם בך רוצה לעשות את זה, תעשה את זה. תגיד השם בך, אם זה שלי, תיתן לי את זה. לא שלי. לא שלי, וזה הנקודה. אדם חושב, בעצם הוא חייב את זה עכשיו, והוא מלוחד. ואדם לפעמים הולך, לוקח הלוואות. השם בכוונה מכוון אותך לכיוון שלא תעשה את העסקה. אין לך את הכסף כעת. מה אתה עושה? הולך, לוקח הלוואות, הולך זה, תח, בסוף של דבר נפלת לגמרי. למה? כי זה נקרא לדחוק את השעה. כלומר, אדם בעצם לוקח חובות כי הוא מבין שרק עכשיו הוא יכול לעשות את זה. אבל השם בך לא נתן לך את הכסף, כי השם יודע שכעת זה לא מתאים לך לעשות את העסק הזה והזה. לכן זה הדרך.
לכן צריך לפעול רק בתפילה. רבינו כותב, כתוב בשיחות הר"ן, בעוד קכ"ב, רבינו אומר ככה, שמעתי בשמו שאמר, שאם לא היה ממתין בביטחון לישועת השם, כבר היה איש נוסע ומטולטל. רבינו עצמו אומר היה לעצמו, האיש סתם איזה נוסע, מטולטל, כמו כל הנוסעים מטלטלים עצמם, מגלגלים את עצמו בשביל כל מיני, בשביל הפרנסה, כנהוג. עכשיו, והכוונה, כי אמר זאת לעניין הנהגת הבית בפרנסה ובלבושים, ושאר צורכי הבית, שעל פי רוב חסר לאדם הרבה, כגון לזה חסר מלבוש פשוט, ויש להם חסר מלבושים חשובים, זה חסר לו כלי חשמלי בבית, זה כל אחד ואחד, זה חסר לו שיפוץ בבית, כל אחד חסר לו משהו אחר. שצריכים להמתין לישועת השם ולבלי לדחוק את השעה, למנות החיסרון תכף ומיד, רק צריכים להמתין, עד ירחם השם, מה עושה בן אדם? הולך לוקח הלוואות, לוקח, מי אומר לך? השם ברך עכשיו לא רוצה שתעשה את זה, לכן הוא לא נותן לך את הכסף הזה. ואמר על עצמו עניין הנ"ל, שאם לא היה ממתין כגון כשהיה חסר לו איזה דבר, אם היה דוחק את השעה שהיה דווקא תכף, היה צריך ללוות לעצמו ולהיות בעל חוב, עד שהיה מוכרח להיות נוסע ומטולטל, כמו שאנו יודעים עניין הנוסעים שהם מוכרחים תמיד לנסוע למדינה. מה קורה רבותיי יקרים? שבן אדם הוא ככה עושה, הוא מפסיד את כל עבודת השם שלו, הוא כל היום עכשיו עסוק. בהתחלה הוא רצה לעשות איזו עסקה קטנה, בשביל מה? בשביל שיהיה לו שקל בעבודת השם. מה קרה בסופו של דבר? עם העסקה הקטנה הזאת הוא הפך להיות בעל חוב גדול, וכעת הוא יצא מעולם התורה לגמרי. למה? כל זה קרה לו. כי הוא דוחק את השעה, הוא חשב שהוא חייב את העסקה הזאת עכשיו. אבל אם הוא היה ממתין, הוא אומר, תשמע, בורא עולם לא הבאת לי את הכסף כעת, כנראה שאתה לא רוצה שאני אעשה את העסקה הזאת, אז תודה רבה לך, השם ינבח, ממשיך הלאה ומחכה בסבלנות, וחייב, כמו שאומרים תמיד, עדיף להיות חייב לעצמך, מאשר להיות חייב לאחרים. כלומר, כעת תגיד, אין לעשות, תרשום לעצמך בפנקס החובות, אני חייב לעצמי כסף, אני חייב לעצמי 100,000 שקל לשיפוץ הבית. מצוין, שיהיה לי כסף, איך אומרים, שאני היה לי את הכסף להחזיר את החוב הזה, אני אעשה את זה. לבינתיים אני חייב אותו לעצמי. מה עדיף להיות חייב לעצמך או להיות חייב לאחרים? פרוש עדיף להיות חייב לעצמך. וכן זה הדרך, אני צריך כעת להחליף את הרכב. אין בעיה, מצוין, אתה צריך להחליף את הרכב. תרשום לעצמך בפנקס החובות, יש לי חוב, אני צריך כעת 50,000 שקל בשביל להחליף את הרכב. אין בעיה. כשיהיה לי את ה-50,000 שקל האלו, אני אחזיר את החוב הזה. למה אדם לוקח חוב? כי הוא מבין שהוא חייב את זה עכשיו. והדבר הזה, דחיקת השעה גורמת לבן אדם להיות בעצם נדחה מעבודת השם לגמרי, מפסיד את כל עבודת השם שלו. מה שרבנו כותב, אומר רבנו, שאם אני הייתי דוחק את השעה, הייתי כמו אלו הבעלי בתים, נוסעים מטולטלים, מפסידים את כל עבודת השם מטבח לגמרי. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. מה המסכת ברכות בדף מה אומרת שמה? בכל הדוחק את השעה, שעה דוחקתו. וכל הנדחה מפני השעה, שעה נדחית מפניו. כן? מה הכוונה? בעצם שאדם, אשי כותב במקום, אשי כותב, הדוחק את השעה מתייגע להעשיר ולהתגדל, ורואה שלא מצליח, אף על פי כן חוזר והולך למרחקים, ומכניס את עצמו לגבוהות, השעה דוחקתו. וכל הנדחה מפני השעה, שעה עומדת לו לאחר זמן, עתידה לעמוד לו שעה מוצלחת. כלומר, שימו לב. דבר, איך אומרים, מביל על הרעיון. בן אדם אומר, אני חייב לעשות השתדלות. מה אומר לך, השם ינבח? תשתמש בחוש ריח שלך. תבין את הרמזים שאני שולח לך. אני שולח לך רמזים מלמעלה. אתה יכול לעשות השתדלות כעת, אבל תחכה. תבין את הרמזים לאט-לאט. כשאני אסביר את זה, אתה תבין את הנקודה הזאת, לאט-לאט תחכה. כמו שהדבר הזה יעזור לך. כשאדם דווקא רוצה להלחיץ, הוא מפסיד מזה הרבה הרבה הרבה. גם בעניין של תפילה, רבנו גם כן יזהיר אותנו שלא לדחוק את השעה. מה זאת אומרת בעניין של תפילה? יש הרבה דברים. הרבה פעמים בן אדם חושב שהוא חייב להשיג את הדבר הזה והזה דווקא עכשיו. שאל דוגמה, דוגמה קלאסית שיכולה להיות בעניין שידוכים. שאל דוגמה, אדם עכשיו מרגיש שהוא חייב את השידוך הזה והזה. מה הוא עושה? הוא מרבה בתפילה, ריבונו של עולם תעזור, שאני אצליח, שתבוא אליי וזה, וכו' וכו'. מה אתה מתפלל? אולי היא לא טובה לך. השם בך תעזור שאני אעשה את העסקה הזאת והזה. שיכול להיות השם בך ייתן לך לעשות את העסקה. אתה רק תפסיד בזה את כל החיים שלך. אתה תהיה בעל חוב הכי גדול. אדם, כל מיני תפילות כאלו ואחרים הוא מתפלל, וזה גם נקרא לדחוק את השעה, כי למה? כי הוא לפי השכל שלו מבין שהוא חייב את העניין הזה והזה. והדבר הזה בעצם גורם לך גם כן הפסד. שאם אדם היה בעל אמונה, אומר, השם ברך בורא עולם, אני מבין מה שאתה מנהיג אותי. אם זה טוב לי, תן לי את זה. אם זה לא טוב לי, זה תרחיק את זה ממני, קח את זה ממני. זה עניין של דבר התפילה האמיתית. תפילה אמיתית בעצם היא הנקודה שאדם צריך בעצם להכניס את זה לתוך הלב, להבין מה בורא עולם רוצה ממנו. זה בעניין של תפילה. יש על זה הרבה הרבה דוגמאות, הרבה אפשר להעריך בזה. עניין של תפילה, רבנו כותב שזה נקרא בחינה של גזלה, שאדם מתעקש בתפילה סתם, רבנו כותב שזה נקרא אל תעשה תפילתך קבע, הכוונה בעצם שאדם מתעקש סתם על איזה דבר, אתה תקבל את זה ואתה כמו גזלן, גזלת מהשם בה. השם אומר, שמע, אני לא רוצה להחזב אותך, אתה הבן שלי, אתה רוצה את העסקה, אני אתן לך את העסקה, אבל זה יהיה לרעתך, אין בעיה. אתה
אתה מתעקש, אני חייב את העסקה הזאת עכשיו, עכשיו אני חייב את העסקה, מתפלל על זה ועולה, לוקח הלוואות ומתעקש. אין בעיה, אתה תקבל את זה, אומר רבנו הקדוש, זה נקרא כמו גזלה. הוא גוזל את זה, מסכן, אחר כך הוא יאכל אותו, יפסיד אותה. השם בך לא לוקח מהבן אדם את הבחירה, הוא מפסיד. יש... אה? לא משנה, גם אם... גם אם יש לו משמעות והוא לא מצליח להשיג, זה גם נקרא שהוא דוחק את השעה. הוא חושב עכשיו שהוא חייב את זה. כי אולי יש לו איזו עסקה שמזדמנת והוא חייב לעשות את זה. והוא מלחיץ את עצמו, גם יכול להפסיד מזה. כלומר, יש לך את זה, אין בעיה, לבקש מהשם לך אם זה טוב לי, אני אצליח. אין לך את זה, אז בעצם בורא עולם מכוון אותך בכוונה שלא יהיה לך, כדי שלא תעשה את העסקה. מה עושה הבן אדם? הולך לוקח הלוואות, הולך לוקח מלחיץ את עצמו, כדי דווקא לעשות את זה. אז בשביל זה באמת צריך הרבה הרבה... אז לכן צריך הרבה דעת בנקודה הזאת, הרבה סבלנות, הרבה המתנה, וחייב באמת להתייעץ עם חכם. מה באמת? מתי זה טוב, מתי זה לא טוב? יש, הרב, כך וכך, יש לי עסקה, היית מזדמנת. מה אתה אומר? אני אקח על זה משכנתה, אני לא אקח על זה משכנתה. כן, אני מכיר כל כך הרבה אנשים מסכנים, אתה יודע, חשבו על משהו, חשבו שיהיה להם איזה עסקת חיים, שאחר כך חשבו, אני מכיר בן אדם, שכל המטרה שלו הייתה סך הכל לשבת ללמוד. זו המטרה שלו הייתה. הוא היה אברך כולל, אמר, אני אשב ללמד, מה הוא עשה אותו בחוץ? הלך משכן את הבית שלו, משכן את זה בשביל לעשות איזה עסקה מסוימת. וזה אמר, מי עכשיו, אנחנו אומרים, המונה ידפוק, ואני אשב בכולל ללמוד. מאותו זמן הוא דופק והכולל לא לומד. אין, המונה דפק אותו, איך אומרים? כלום. הבן אדם סך הכל רצה בעצם, זה נקרא דחיקת שעה. כלומר, כנראה, כמובן שכל זה מסובב מבית השם יתברך. כל דבר צריך איזו סבלנות ודעת נכונה. גם בעניין חינוך ילדים, רבנו כותב איזה מפורש בחיי מוהר"ן, שהרבה פעמים שדוחקים את הילדים ללמוד איזה משהו ולהבין משהו, יש מזה הפסד הכי גדול. אדרבה, במקום בעצם שהילד יצא מחונך, ההפך הוא מרוויח. כלומר, אתה רוצה בעצם אדרבה שהילד יקלוט תורה, ויקלוט עבודת השם יתברך, ויקלוט זה. אומר רבנו, על ידי שמלחיצים את הילדים, אומרים שדווקא עכשיו הוא צריך, על ידי זה הוא מפסיד והוא לא יקלוט. כלום, רבנו סיפר על זה גם כן סיפור, שהיה איזה אחד שרצה, בא לי רבי נחמן, רצה להראות, הנה הבן שלי איזה חכם, אז הוא בעצם אילף אותו. מה אילף אותו? אמר לו, שמע, איך שנותנים לך לשתות, מציעים לך כוס שתייה, תגיד סברי מרנן, ברוך אתה השם שהכל יהיה לו. הוא רצה שיתלהבו, הנה, הילד יודע להגיד סברי מרנן, ילד קטן. וכשהוא הגיע לפני רבנו, אז נתנו לו לשתות, והוא לא אמר סברי מרנן. רבנו ראה את זה ברוח קודשו, ואמר אותו אחד, נכון שאתה דחקת אותו, אתה הלחצת אותו, שהוא יגיד את זה, דווקא בגלל שזה הוא לא יודע. כשאדם מלחיץ יותר מדי בחינוך ילדים, אני לא מדבר בכלל שאדם עוד יותר מלחיץ וחף שלא מכה את הילדים שלו, שזה עוד יותר דחיקת השעה וזה הכי הרבה הוא מפסיד, זה לא מדבר על זה בכלל. זה דחיקת השעה הכי גדולה שמפסידים את זה הכי הרבה. אלא אפילו בעניין לימוד רבנו הזהיר אותם שלא ידחוק את השעה. לכן זה הדרך. לכן, זה העבודה שאנחנו צריכים ללמוד. זה העבודה שאנחנו צריכים ללמוד ויש פה מסר. שלא המסר הזה בעצם לתוך העניין, זה היה רק לאבותינו ולצדיקים. המסר הזה הוא בעצם נצרך לכל אחד ואחד מאיתנו. שהמסר בעבודת השם יתברך הוא סבלנות, בתפילה, כל דבר. אדרבה, שאדם בעצם ויהיה שכמו לסבול, אדרבה וירא מנוחה כי טוב. אז בעצם יהיה לו בעצם מנוחה, ויהיה לו טוב, ויהיה לו חיים. וזה העבודה שלנו, השם יזכה אותנו, שנזכה בתורה שלנו, לקחת אותו לכל סבלנות ובאהבה. אז השם יתברך, בשורות טובות, חזקים וברוכים תהיו. יישר כוח. ברוכים תהיו. יש מי? יש בולים?